שלום, אני יסמין אבן, אני מלחינה ומשוררת. אני רוצה להכיר לכם משוררת בשם רחל נגב, שכתבה שיר מצמרר שנקרא עקדה. והנער עולה להר, על כתפו תת מקלע ארוך. איה הסלע עולה בני, שואל האב הנשאר בבית. אני הולך אל מקום המקדש, אבי. אל תשלח ידך אל הנער, קורא האב, לא עכשיו, לא עכשיו, עד המלחמה באה.